אתם בטח שואלים איך הגעתי לכאן. אני כאן כדי לספר את הסיפור שלי. מה עברתי? שאנשים כמוני ידעו שיש דרך החוצה. העולם הזה, זה לא לכל אחד. זה עולם קשוח, אינטנסיבי. פה אין מקום לטעויות. הכל פה עובד בקצב של מכונת ירייה. כל היום עוטפים אותך, מחפשים אותך, ואם מישהו לא מרוצה ממה שעשית, אתה גמור. איציק, איפה נעלמת? תגיד לי. דבר עם גריאלי. אני צריך עד סוף שבוע 30 עגול, שומע? הרגשתי שאני לא יכול לחיות ככה יותר. עם עבודה כזו, עדיף כלא. הבנתי שאני חייב שינוי. ואז... יונן, מה קורה? יונל היה הראשון שהרגשתי שאשכרה אכפת לו ממני, שבאמת חשוב לו שאני אצליח בכל פרויקט מיזוג שאני מנהל. של האדריכל השוודי מהווילה בסביון, של הבניין משרדים הענק הזה שביקשו התאמה מיוחדת. אפילו ששיקו הקבלן מהמאפייה של הצרפתים ביקש 30 יחידות גריל שחור בדקה ה-90, הוא אמר: שומע? אני דואג למאפייה, אל תדאג. 30 בשחור עליי. בדיוק סיימנו פה התקנה בבניין משרדים. 200 יחידות מפזרי אוויר בגימור שחור, שמתאים בדיוק לקו העיצובי של המשרדים, כמו שהלקוח רצה. מנהל פרויקטים גדולים במיזוג אוויר? התקדם לפרויקטור VIP, השירות החדש מבית ACP לפרויקטים גדולים. אקסטרה זמינות, עם מענה אישי מסביב לשעון גם בוואטסאפ. אקסטרה הטבות ופינוקים, מועדון הפרויקטור לצבירת נקודות ומתנות. אקסטרה רווחיות, עם ייצור מוזל באירופה ומחירון מועדף. פרויקט מיזוג גדול עושים עם ACP.